שלישית, יציאה מהתקפה ומסירה לסקוג'אניטיס, וואן און וואן, בלואו פוסט, פאול וסל. מהלך הפתיחה הקלאסי של מכבי תל אביב, מוציאים את סמית החוצה כדי לבודד אליפות העתודה ב-2000 נגד הנבחרת של יורם פאול. העולם מהר הפעם, הגיב מהר, קיבל את הכדור. ניסוי צופו לסיום של הרבע. הוא מצליח להתמקם מאוד עמוק. כן, הוא לא יכול פיזית לסגור אותו, אף אחד בקבוצה של קרקה, והוא עושה את זה יוצא. עוד פעם, אנחנו מסתכלים קדימה, הסגל של מכבי לא מושלם, סופו, אין לו שום בעיה. אף אחד לא יכול לשמור עליו. אני יכול להגיד לך דבר אחד בדבר. או בטח, הנה, ראית מה הוא עושה? יופי שלו, מה הוא עושה? מוקדם, הדבר החשוב מבחינת סוף הזה להתחיל את המוב מוקדם. לא להיתקע, לא להתחיל להתבחבש ימינה או שמאלה, לתקוף את הסל מוקדם. ובטח לא ג'ורקוביץ' יכול לעצור אותו בדבר כזה. גם, הם באו לעזור מהקו, מהבייסליין, והוא הלך לאמצע, אז כבר לא היה מי שיעזור, וגם השפה וגם סל. אוהו. באו וסל, יפה. הוא לא ישתמש עכשיו בכוח, הוא ישתמש בשיעה באוויר. דאבל קלאץ' כזה באוויר, אין שם, אתה יודע, זה לא הימים שאתה משחק נגד ברצלונה וקופצים עליך. יום שני, מכבי בלאשקו, משחק שני בליגה האדריאטית,